טוב, בואו נחזור ענייני תחזית אל סיגל גפני בחוף גיא עם האיירון מן. אני רואה שאת כבר בלי מטריה, הגשם פסק, כבר משהו טוב קרה לך הבוקר. ואנשים שוחים בחזרה. עכשיו בהפוגה, נכון, אנחנו נמצאים כאן בחוף גיא, בכנרת איירון מן, המזרח התיכון. תחרות טריאטלון היוקרתית והמאתגרת ביותר בעולם, והיא כאן בישראל. וכמו שאתם רואים, גם מזג האוויר מאתגר, אבל עכשיו אנחנו בהפוגה, וגם כמה מטריות הלכו לנו בינתיים בדרך, אבל אנחנו ככה מגובים. וכמו שאתם יכולים לראות כאן מאחורי את ההזנקה, יש כאן 2,500 איש מ-58 מדינות. אנחנו לא יכולים בכלל לדמיין את הכוח ואת העוצמה שיש לאירוע הזה מבחינת הסברה ומבחינת יחסי ציבור לישראל, כי האנשים האלה נמצאים כאן שבוע ועסוקים בלתעד ולהעלות את עצמם לרשתות החברתיות והכנרת וכל מה שיש כאן להציע, וזה המון. ונמצא איתי כאן דני בנעים, מנכ"ל ובעלים של קומטק, מיוזמי האירוע איירון מן המזרח התיכון. בוקר טוב, דני. בוקר מהמם. אני חושב שהתמונות מדברות בעד עצמם. בעולם יש מונדיאל, אבל אנחנו כאן בטבריה, במדינת ישראל, מארחים 800 ספורטאים מהעולם, מבחריין, ממרוקו, מכל המקומות. חתמנו עם איירון מן העולמי לחמש שנים קדימה. אנחנו מאמינים באירועים שחוזרים על עצמם ומשנים תדמית של מדינה שלמה. ואני מאוד מתרגש, אני חושב שהיום היינו באיזה ריסק כזה שהשמיים אולי לא ייתנו לנו אפשרות לזדק למים, אבל איירון מן מלא כאן במדינת ישראל, זה אני חושב רגע מאוד מאוד היסטורי. אני לא רוצה להגזים, אבל מאוד מאוד היסטורי, ואני מאמין שכל הספורטאים האלה, כל ה-800 איש האלה, הופכים להיות שגרירים שלנו בעולם. ואני, בתור מי שיחד עם סילבן אדם ומשרד תרבות וספורט וטבריה והאיגוד הטריאטלון, כל השותפים האלה, בסוף בסוף דברים גדולים קורים כשיש שותפים גדולים שנרתמים למשימה. ואני חושב שהזכות הזו של להצליח אחרי הג'ירו די איטליה ואחרי אירועים בינלאומיים שהצלחנו להביא לפה, אנחנו מוכיחים ומראים שאפשר להראות ולשדר את ישראל הנורמלית. דני, כמה זמן עובדים להפיק אירוע כזה, מגה אירוע כזה? מגה אירוע כזה, אני חושב שקודם כל מבחינה לוגיסטית, אחרי הג'ירו די איטליה זה אחד האירועים הכי מסובכים שיש, ועובדים על זה כמעט שנה, עם הרבה הרבה מאוד פרטים והרבה מאוד לוגיסטיקה, ציוד שמגיע מהעולם, כמובן, יחד עם אנשי איירון מן העולמי שעוזרים לנו ומשתפים פעולה. 1,000 עובדים. אנשי משטרה, אבטחה, סדרנות, קייטרינג, מלונאות. מדהים, מדהים. מה הכי חשוב? החבר'ה האלה מתאמנים פה כל ויקנד במשך חודשים, ממלאים את המלונות כאן, באים לכאן עם המשפחות, ומשדרים את מה שאנחנו רוצים לשדר. מדינה נורמלית, יפה וטובה. אמן. דני, תודה רבה על האירוע המדהים הזה, ויש לי תחושה שזו הולכת להיות מסורת. מסורת. חמסה. לגמרי. תודה רבה, ועם כל ההתלהבות שיש כאן, ויש כאן כמו שאתם רואים, מזג האוויר גם, אנחנו עם שינוי של מזג אוויר שהחל כבר מהלילה, אז עכשיו אנחנו עם הפוגה, אבל אם אנחנו נסתכל על מכה מעננים, אנחנו נראה שהרבה גשם יורד כרגע באזורים פנימיים יותר, אבל למעשה מהצפון עד הנגב, זה מה שמצפה לנו היום, גשום לפרקים, טמפרטורות נמוכות, רוחות שהן מתחזקות, וגם חשש לשיטפונות ולהצפות בנחלים, בדרום, במזרח וגם בערי החוף. מזג האוויר הזה ממשיך ללוות אותנו למעשה עד מחר, ורק מחר אנחנו נרגיש החלשות הדרגתית מבחינת הגשם ומבחינת העוצמה. היום זה היום הגשום ביותר, החורפי ביותר אפשר להגיד לו, והנה כבר בעודנו מדברים כאן מתחיל לטפטף, אז בדיווח הבא שלנו אתם כבר בטח תראו אותנו עם מטריות. אז יפה, כאן מחוף סיגל גיא גפני. בכנרת. אז יאללה, לכי תתחממי, מזג האוויר חורפי אבל חם בלב, חזרה אליכם. כן, קחי לך משהו חם לשתות ואנחנו נתראה בהמשך. תודה סיגל.